Uy. מה קורה חברים, כאן אנחנו מרגע מסי, והיום נשחק מיינקראפט. אוקיי, אז בואו קודם כל נחצור עצים. חוצבים, חוצבים. אוקיי, בואו נשלים את הבית הזה. אוקיי, איפה אתם רוצים לשלם את הבית? אוקיי, נשים. אוקיי, בוא נחצר עוד עצים. אוקיי. אלה תפוח. אוקיי, תודה. אני מצטער שזה ככה משעמם, אבל כן, עוד מעט זה יהיה... זה יהיה משעמם. נחצב עוד איזה אחד, נספיק. אני מצטער שהיה את הרעש הזה, זה פשוט מהפייסבוק. נכין את זה ככה, נראה לי זה היה מספיק. אוקיי, נכין כאן אני באמת תבואו אוי. אוקיי, הכנתי עוד 12 כאלה. תמיד זה קורה לי, נו באמת. דרך אגב, זה על הסוני 4, אז זה יותר קשה מהמחשב. אוי, אני באמת נתקעתי. אוקיי, נמשיך אותו לכאן. נעשה לי מדרגה. נכין גם את זה. נכין מקלות. Thank you.
מה? אוקיי, למה זה לא שם? והנה יש לנו בית. נשים כל עוד אחד, ונכין דלת. רגע, אני אקח את זה. בטעות יצרתי 2, אז רגע, קיבלתי ספר. לא, למה זה לא? רגע, אני מעלה את הפוך. אוקיי, צריך לראות את זה. אוקיי, צריך עוד 2 ויש לנו דלת. ככה אני רואה. אוקיי, בואו נראה מה עוד אפשר להכין. איך אני מכין את זה? ניקח את חפירה. איך אני מכין טיפה? איפה יש טיפה? אוקיי, בואו נחצוב עצים. בואו נחצור מכאן שירד לי אולי תפוח. אוקיי, אז אני רואה שאין לי כאן תפוח. רגע, אני לא רואה את זה. אני סתם מכין כאן דבר, יו, מה זה אין? תראה, סבבה, אני כבר תשים את זה, למה זה נשמע לי? מביא את זה לצד. סתם אני אעשה כאן דברים, כי אני לא כל כך מבין במיינקראפט, אז כן, אני עכשיו סוג של לומד במיינקראפט. מה רציתי ליצור? אוקיי, אז אני אומר, בואו נעשה את הבית יותר. רגע, רגע, נראה אם אפשר כבר לעבור. מה? מה זה? בואו נכין לנו. רגע,
נכון. בוא נכין לנו עלייה. אתם רואים? רגע, אוי. אוקיי. בואו נעשה כאן כזה. חור. כן, עשינו גם עלייה מכאן. חכה, אני מייצב, אז אולי אני רוצה. יו, מה זה? מה אני רוכב על זה? תמתי. יו, לימבה. רגע, רגע, תן לי לצאת. איך אני יוצא? מי זה? בואו ננסה להקים את זה כאן בחוץ. מה? הייתה עוד שלי שנייה רגע. וואי. אשכרה הוא יושב בתוך זה ואשכרה הוא נוסע עם זה. טוב, בוא ניסע לבית. רגע, מה זה איפה? רגע, נראה אם אנחנו קודם כל יכולים להיכנס כאן, אנחנו הולכים. וואי, בוא נחנה בצד. בוא נשנה רגע את עוד שלי. רגע, בואו נעשה צמחיה בתוך הבית שלנו. תיקח את זה כבר. או. אוקיי. ייי. כן, עשה עוד אחד. ניקח את זה, ניקח גם את האדום. עוד אדום. כן, חברים, אני מצטער שאני... שוב פעם אני אומר, אני מצטער שאני לא כל כך... זה הרי כאילו ההתחלה של המיינקראפט. כן, אז יהיה לנו בהמשך, יהיה לנו פרקים של מיינקראפט יותר מקצועיים.
אני ואילן נבנה בתים, בית, סליחה. כן, נבנה בית, נבנה חווה, נבנה הכל. ואני אצלם לכם את זה, ואז אני אעלה לכם את זה. אז, אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם בפרק מיינקראפט ב... אוקיי, אז ניפגש בסרטונים הבאים.